נמצאים אנחנו סמוך לחג הסוכות. חג הסוכות זה זמן של שמחה. התורה הקדושה אומרת לנו על חג הסוכות שצריך לשמוח בחג הסוכות יותר מכל החגים. כך אומרת לנו התורה, ושמחתם לפני השם אלוקיכם 7 ימים. התורה הקדושה אומרת לנו שהמהות של חג הסוכות זה שמחה. בחג הפסח יש מצווה לשמוח, אבל המהות של החג זה לא שמחה. המהות של חג הפסח זה יציאת מצרים. היינו עבדים, יצאנו לחירות. וכן חג השבועות זה זמן שקיבלנו את התורה. המהות של החג, אנחנו אומרים בתפילה, זמן מתן תורתנו. אבל בחג הסוכות המהות של החג זה שמחה. מה אנחנו אומרים בתפילה? זמן שמחתנו. השמחה של החג והשמחה של האדם של כל השנה תלויה בשמחה של חג הסוכות. כך אומר רבנו הארי הקדוש, אומר דע לך, השורש של השמחה של האדם כל השנה היא תלויה בחג הסוכות. יהודי כשהוא שמח, שמחה אמיתית, שמחה של מצווה, בחג הסוכות יהיה לו שמחה כל השנה כולה. אנחנו רואים בתורה שבחג הסוכות יש 2 מצוות חשובות. המצווה הראשונה, לשבת בסוכה. כתוב בתורה, בסוכות תשבו 7 ימים. המצווה השנייה, מצוות 4 המינים. אומרת לנו התורה, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ אדר וכפות תמרים וענף עץ אבות וערבי נחל. התורה הקדושה אומרת לנו, תיקחו 4 המינים, שזה אתרוג ולולב והדס וערבה, ותנענעו את 4 המינים ל4 רוחות השמיים. והגמרא אומרת שאדם מנענע עם הלולב והאתרוג, עם 4 המינים, הוא מנענע אותם, הוא עוצר את כל הגזרות שבאות לרדת לעולם. לכן אנחנו מנענעים ל4 רוחות השמיים, מזרח, מערב, צפון ודרום, למעלה ולמטה. למה? כדי לעצור כל הגזרות. הזוהר הקדוש אומר, אם האדם היה יודע מה שהוא פועל בשעה שהוא מנענע את 4 המינים, היה רודף אחרי המצווה הזאת יותר מכל הזהב שבעולם. כמה המצווה הזאת גדולה. הזוהר הקדוש אומר, 7 ימי חג הסוכות יש לנו 7 אושפיזין עילאים קדישין. יש לנו בחג הסוכות 7 צדיקים שהם נקראים אושפיזין. אושפיזין זה אורחים. בחג הסוכות כל יום הוא כנגד צדיק אחד. היו לעם ישראל 7 צדיקים שהם היסוד של עם ישראל. אברהם, יצחק ויעקב, משה רבנו, אהרון הכהן, יוסף הצדיק ודוד המלך. זה 7 צדיקים שהם היסודות של עם ישראל. אומר הזוהר הקדוש, חג הסוכות יש 7 ימים כנגד 7 הצדיקים האלה. היום הראשון כנגד אברהם אבינו, היום השני של חג הסוכות כנגד יצחק, היום השלישי יעקב, וכן על זה הדרך. כל 7 צדיקים, כתוב בזוהר הקדוש, כל יום של חג הסוכות כל יהודי יכין כיסא בסוכה, יגיד הכיסא הזה זה כיסא של הצדיק של הערב. היום הראשון אולו אשפיזין עילאים קדישין, אברהם אבינו. היום הראשון, מי האושפיזין, מי האורח? זה אברהם אבינו. אם האדם מכין כיסא בסוכה, אומר זה לכבוד של אברהם אבינו, הנשמה של הצדיק יורדת לסוכה ומברכת אותו. לכן אומר רבנו הארי הקדוש שכל לילה של חג הסוכות ידליק נר לכבוד אותו אושפיזין של הערב, אותו צדיק. אם זה היום הראשון אברהם, היום השני יצחק, יעקב, משה רבנו, אהרון הכהן, יוסף הצדיק, דוד המלך.
שהם היסודות של הצדיקים, ויש בזה סגולה גדולה ביותר, שאדם לפני שהוא מתחיל לאכול, אז הוא מזמין את הצדיקים האלו, אומר, אני מזמין את האושפיזין של הערב, אם זה אברהם, אם זה יצחק, אם זה יעקב, ואז הוא זוכה שהנשמות של הצדיקים הקדושים האלו יורדים אצלו לסוכה. כי הסוכה יש בה קדושה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, יותר מקדושה של בית הכנסת. הקדושה, כתוב בזוהר, נקראת צילה דמאמנותא. מה זה צילה דמאמנותא? צל השכינה. מה יהודי זוכה? שהוא נכנס לתוך הקדושה. כמו שאמרו חכמים, כל מצוות שיהודי עושה, הוא עושה באיבר אחד. אדם מניח תפילין, מקיים מצווה ביד. אדם מברך, מקיים מצווה בפה. אבל שאדם מקיים מצווה בכל הגוף שלו, יש רק שני מצוות. מצווה ראשונה זה מקווה. יהודי נכנס למקווה, כל הגוף שלו במצווה. מצווה השנייה זה הסוכה. כל הגוף שלך נמצא בתוך קדושה מיוחדת. איזה קדושה של הסוכה? זה צל השכינה, שיורדת השכינה ונכנסת, ואדם זוכה לקדושה גדולה ביותר. כמו שכותב רבנו הארי הקדוש, כל דבר שאדם צריך בו ישועה, כל אדם צריך ברכה, בחג הסוכות ייכנס לסוכה ויתפלל ויבקש מהקדוש ברוך הוא, מובטח לו שתפילתו תתקבל, כי הסוכה יש בה כוח של עת רצון. הגמרא אומרת שעבודת השם היא מתחלקת לשני חלקים. יש זמן של עבודת השם מתוך יראה, מתוך פחד, ויש זמן של עבודת השם מתוך שמחה. כתוב בפסוק, עבדו את השם בשמחה. ויש פסוק אחר שאומר, וגילו ברעדה. מה פירוש גילו ברעדה? שאתה עובד עבודת השם, תהיה ברעד גדול. הגמרא אומרת, אדם שכל הזמן עובד את השם ביראה, זה לא טוב. אדם שעובד את השם כל הזמן בשמחה, זה גם לא טוב. אלא אדם צריך לדעת, יש זמנים של יראה ויש זמנים של שמחה. ביום הכיפורים יהודי עובד את השם מתוך יראה, מתוך פחד, שהקדוש ברוך הוא חותם את האדם ביום הכיפורים, כל הגורל של האדם. אז האדם בצום, ביראה גדולה, הוא עובד את השם, מתפלל מתוך רעדה, וגילו ברעדה. אבל חג הסוכות זה זמן של עבודת השם מתוך שמחה, שיהודי עובד את השם בשמחה גדולה, שכל השמחה של האדם תלוי בשמחה של חג הסוכות. הגמרא אומרת, 3 פרנסים טובים הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל: משה רבנו, אהרון הכהן ומרים הנביאה. היו 3 שהיו פרנסים טובים על עם ישראל, והקדוש ברוך הוא אומר, 3 מתנות נתתי לעם ישראל בזכות 3 צדיקים. 3 מתנות נתתי: את הבאר, את ענני כבוד והמן. היה באר של מרים, בזכות מרים הנביאה היה הבאר מוציא מים. היו לעם ישראל מה לשתות במדבר. המדבר היה מקום של רעב, מקום של צמאון, אבל הבאר היה מוציא מים לא יום אחד, 40 שנה. כל עם ישראל היו 5 מיליון בני אדם במדבר. מאיפה היו שותים? מהבאר של מרים. וכן היה יורד המן. מה זה המן? היה יורד אוכל מן השמיים במשך 40 שנה. היה כל יום נס מחדש. והדבר השלישי, ענני כבוד. הקדוש ברוך הוא היה מסכך על עם ישראל בענני כבוד. לכן 3 צדיקים האלו, הקדוש ברוך הוא נתן בזכותם 3 מתנות. בזכות אהרון הכהן היה ענני כבוד, ובזכות משה רבנו ירד המן, ובזכות מרים הנביאה היה הבאר. והגמרא אומרת, למה התורה ציוותה אותנו? בחג הסוכות אנחנו יושבים בסוכה. אומרת לנו התורה, בסוכות תשבו 7 ימים. למה התורה ציוותה אותנו לשבת בסוכה? הגמרא אומרת, רבי אליעזר אומר, הסוכה היא זכר לענני כבוד.
ענני כבוד, הקדוש ברוך הוא סיכך על עם ישראל בענני כבוד, לכן אנחנו יושבים בסוכה, זכר לענני כבוד. כמו שבורא העולם סיכך על עם ישראל בענני כבוד, כך אנחנו יושבים בסוכה שיש בה סכך. שואלים רבותינו זיכרונם לברכה שאלה גדולה. הקדוש ברוך הוא אומר 7 ימים בשנה אתם תשבו בסוכה, למה? זכר לענני כבוד. שואלים חכמים, למה לא עושים זכר לבאר של מרים? למה לא עושים זכר למן? הרי המן היה יורד אוכל מן השמיים, לא עושים לזה זכר. הבאר היה מוציא מים, לא עושים לזה זכר. למה עושים זכר? זכר לענני כבוד. 7 ימים, הקדוש ברוך הוא אומר, נתתי לכם חג, שיש בו שמחה גדולה, ותשבו בסוכה 7 ימים. למה? זכר לענני כבוד שהיו בזכות אהרון הכהן. שואלים חכמים שאלה גדולה, למה עושים רק זכר לענני כבוד ולשאר הניסים לא עושים זכר? אומר הצדיק הקדוש רבי חיים קפוסי, זכר צדיק לברכה, הוא מלמד אותנו דבר גדול. היה מלך, היו לו 10 ילדים, אבל המלך היה לו בן קטן שהמלך היה אוהב אותו יותר מכל הילדים. כל הילדים של המלך היו באים מבקשים מהאבא, תן לנו כך וכך. מה שהיו מבקשים המלך היה נותן להם, אבל מתי שלא היו מבקשים המלך לא היה נותן. אם צריכים משהו מבקשים, מה שאתם צריכים אני אתן, מה שאתם לא מבקשים, שאתם לא צריכים, אני לא אתן. אבל הבן הקטן, המלך היה אוהב אותו מאוד, יותר מכל הילדים. גם מתי שהוא לא היה מבקש, המלך היה נותן לו. גם היה אומר לו, אבא, אני לא צריך. אומר לו האבא, אף על פי כן, כך שיהיה לך. היה נותן לו עוד מתנה ועוד מתנה. מתי רואים שהאבא אוהב את הבן, יש לו חיבה גדולה לבן? מתי שהאבא נותן לבן דברים לא הכרחיים, גם דברים שהוא לא צריך, אז שם ניכר שהאבא אוהב את הבן. מתי שהאבא נותן לבן דברים הכרחיים, נותן לו אוכל, נותן לו לשתות, לא רואים שם את האהבה הגדולה שיש לאבא לבן. אבל דווקא שהאבא נותן דברים שהבן לא מוכרח, והבן אומר אני לא כל כך צריך, ואבא אומר אף על פי כן כך שיהיה לך, שם רואים את החיבה הגדולה שיש לאבא על הבן שלו. אומר הצדיק הזה הקדוש, אומר דבר גדול, אם היינו עושים זכר למן, הקדוש ברוך הוא אומר, שם לא רואים אהבה גדולה שיש לקדוש ברוך הוא על עם ישראל. למה? הקדוש ברוך הוא לקח את עם ישראל ממצרים, הוציא אותם למדבר. המדבר זה מקום של צמאון, רעב. אם בורא העולם הוציא את עם ישראל ממצרים, הוא חייב לדאוג להם ללחם ומים. זה דבר הכרחי. לכן, על זה אנחנו לא עושים חג. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, עם ישראל יכלו להסתדר בלי ענני כבוד. ענני כבוד, מה הם היו משמשים? כדי שלא יהיה שמש חזקה, כדי שלא יהיה חם מדי, ענני כבוד היו מסככים עליהם. בלילה, כדי שלא יהיה קר מדי, אז ענני כבוד היו מסככים עליהם. ענני כבוד לא היו דבר של הכרח, לא היה דבר שהיו חייבים אותו, זה רק היה דבר תוספת. אומר הצדיק הקדוש רבי חיים קפוסי, בחג הסוכות, שם אנחנו רואים את החיבה היתרה, את האהבה הגדולה שיש לבורא עולם על עם ישראל. כי מתי שהקדוש ברוך הוא נתן להם דברים הכרחיים, לא רואים שם אהבה. לכן לא עושים חג, לא זכר לבאר של מרים ולא זכר למן, כי זה היה דבר הכרחי. אבל זכר לענני כבוד, אנחנו עושים חג 7 ימים בשנה. מה זה כל החג הזה? אנחנו רואים את האהבה הגדולה שיש לקדוש ברוך הוא על עם ישראל. לכן בחג הסוכות יש מצווה לשמוח. למה אנחנו שמחים בחג הסוכות? כי אנחנו רואים כמה בורא העולם אוהב את עם ישראל. הגמרא אומרת, פגש רבי יהושע את מלך המשיח, אמר לו תגיד לי מתי יבוא מלך המשיח? אמר לו תדע לך, קדוש ברוך הוא אומר, מתי שעם ישראל יאמינו בלב שלם שהקדוש ברוך הוא אוהב אהבת עולם את עם ישראל, תבוא הגאולה. כל זמן שעם ישראל לא מאמינים באמונה שלמה שבורא העולם אוהב את עם ישראל אהבת עולם, לא יבוא מלך המשיח.
אנחנו אומרים כל יום בתפילה, אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, אהבת עולם, אהבה לנצח, אהבה מיוחדת. זה השמחה הגדולה של חג הסוכות. הגמרא אומרת, למה בחג הסוכות אנחנו יוצאים מהבית לסוכה? אומרת הגמרא, צא מדירת קבע ושב בדירת ארעי. הבעל שם טוב שואל שאלה גדולה. הטבע שבעולם, מתי אדם שמח? מתי שהכל מצוי לפניו. יש לפניו הכל, אז האדם שמח. מתי שחסרים לאדם דברים שהוא רגיל, אז האדם בא אליו עצבות, הוא לא שמח. הבעל שם טוב שואל, התורה אומרת לנו, המצווה הכי גדולה בחג הסוכות זה לשמוח. והגאון מווילנה כותב, יש לנו בתורה הרבה מצוות, 613 מצוות בתורה, תרי"ג מצוות. אומר הגאון מווילנה, איזה מצווה הכי קשה בתורה? אומר הגאון מווילנה, מצווה לשמוח בחג הסוכות. כי התורה אומרת לנו, ושמחתם לפני השם אלוקיכם 7 ימים. אתה צריך להיות בשמחה 7 ימים רצופים. אומר הגאון מווילנה, אין אדם אין לו דאגות, אין אדם אין לו צרות. באה התורה ואומרת, 7 ימים תהיה שמח. אומר הגאון מווילנה, כמה מצוות יש בתורה? זה המצווה הכי קשה שיש בתורה, שיהודי יהיה שמח, שמחה אמיתית, שבזה תלוי השמחה שלו של כל השנה. אז שואל הבעל שם טוב, אם התורה אומרת לנו תהיה בשמחה בחג הסוכות, למה התורה אומרת לנו תצא מהבית, תשב בסוכה? עדיף תישאר בבית. בבית מצוי לך כל מה שאתה צריך, שם אתה תהיה יותר שמח. כך שואל הבעל שם טוב. הבעל שם טוב בא אומר, אלא התורה באה ללמד אותם דבר גדול. מתי שהאדם חושב במחשבה שלו שהעיקר זה העולם הזה, זה יביא לו שמחה, אז האדם לעולם לא יגיע לשמחה. מתי האדם יכול להגיע לשמחה אמיתית? מתי שאדם יודע שהעולם הזה הוא ארעי, העיקר זה העולם הבא. הגמרא אומרת, צא מדירת קבע ושב בדירת ארעי. תצא מהדירת קבע שלך, תשב בסוכה. מה זה הסוכה? הסוכה זה דירת ארעי. הסוכה באה לרמוז לך, תדע לך, אתה בעולם הזה לא לנצח נצחים. אדם ארעי בעולם הזה. מתי שהאדם חושב שהעולם הזה זה העיקר, הוא אומר, מה יביא לי שמחה? יביא לי שמחה כסף, יביא לי ממון, שאני אהיה עשיר גדול, אני אהיה שמח. מגיע הכסף, והאדם רואה, העצבות נשארה בלב. למה? באה התורה ואומרת לנו, תדע לך, דבר גשמי, מה מחזיק אותו, מה הוא מתמלא? בדבר גשמי. דבר שהוא רוחני, במה הוא מתמלא? ברוחני. הגוף של האדם, הגוף הוא גשמי. במה הגוף מתמלא? בגשמיות. אם אדם לא יאכל, הוא ימות. מה הקיום של הגוף? זה אוכל. דבר גשמי, מה הוא מתמלא? בגשמיות. דבר רוחני, הוא לא יכול להתמלות בגשמיות. דבר רוחני, הוא מתמלא רק ברוחניות. הנשמה היא רוחנית. במה הנשמה מתמלאת? רק ברוחניות. אם האדם חושב שבתאוות העולם הזה יביא לו שמחה, זה טעות. הדבר היחיד שמביא לאדם שמחה זה רק המצוות. אם האדם יודע שהעיקר זה עולם הבא, אז האדם מבין, השמחה היא יוצאת מהנשמה, יוצאת מהלב. אז השמחה היא באושר של מצוות, של קרבה לקדוש ברוך הוא. כמו שדוד המלך אומר, ואני קרבת אלוקים לי טוב. הרי שלמה המלך, הוא היה חכם מכל האדם, והוא היה עשיר מכל האדם. ושלמה המלך אומר בספר קהלת, מה יתרון לאדם תחת השמש? מה יש יתרון לאדם? אין יתרון לא לעשיר בכסף שלו, ולא לחכם בחוכמה שלו, אין להם יתרון. למה? אומר שלמה המלך, כי סוף האדם למות. סוף האדם למות, אומר שלמה המלך, דור הולך ודור בא. אבל אבלים אמר קהלת, הכל אבל אבלים. שלמה המלך, שהיה חכם מכל האדם, והוא הסתכל על כל הבריאה, והיה מצוי לפניו כסף וזהב ככל הים. ומה אומר שלמה המלך? תדע לך, הכל אבל אבלים, כי הכל אבל ורעות רוח. לכן מה מביא לאדם שמחה? שאדם יודע
שהעולם הזה הוא ארעי. לכן באה התורה ואומרת, צא מדירת קבע, תצא מהדירת קבע שלך, מה שאתה רגיל כל השנה, תשב בסוכה. מה זה הסוכה? זה צריף, דירת ארעי. שם אתה תגיע לשמחה אמיתית. שם אתה תבין, העולם הזה הוא ארעי. שאדם רץ כל היום, ואחרי שעוברים 70 שנה, אדם אומר, לאן רצתי? לאן הלכתי? ואז האדם מבין שהעיקר זה התורה, זה המצוות, זה התורה שלמדת, זה השיעורי תורה שלמדת, זה הברכה של האדם בעולם הזה. הזוהר הקדוש הוא שואל שאלה גדולה, וכך גם כן הגמרא שואלת את השאלה הזאת. הרי חג הסוכות זה זכר לענני כבוד. כשעם ישראל יצאו ממצרים, הקדוש ברוך הוא סיכך עליהם ענני כבוד. אז הגמרא שואלת, חג הסוכות היה צריך לעשות אותו בחודש ניסן, לא בחודש תשרי. כי מתי היה יציאת מצרים? בחודש ניסן. והרי מתי הקדוש ברוך הוא סיכך על עם ישראל בענני כבוד? ביציאת מצרים, חודש ניסן. אז למה אנחנו עושים סוכה בחודש תשרי? הגמרא עונה תירוץ. הגמרא אומרת, אם התורה הייתה אומרת לעשות סוכה בחודש ניסן, אז לא היה ניכר שאנחנו עושים מצווה. למה? כי חודש ניסן זה תחילת הקיץ, ודרך בני אדם לצאת מהבית לבחוץ. אז לא היה ניכר שאנחנו עושים מצווה. אבל בחודש תשרי, שמתחיל החורף להגיע, להתקרב, בני אדם נכנסים מהחצר, נכנסים לבית. ומה אנחנו עושים? אנחנו דווקא בזמן הזה שבני אדם נכנסים לבית, אנחנו יוצאים מהבית לסוכה. אז ניכר שאנחנו עושים מצווה. הגמרא אומרת לכן, עושים סוכות בחודש תשרי. אבל הזוהר הקדוש אומר דבר גדול מאוד, שזה מלמד את האדם לימוד גדול. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אמר רבי אלעזר, למה עושים חג הסוכות בחודש תשרי? אולי ביום הכיפורים נגזר עלינו גלות. ביום הכיפורים אמר הקדוש ברוך הוא, אולי נגזר עליכם ביום הכיפורים גלות, לכן אתם בחג הסוכות תצאו מהבית, תשבו בסוכה. אולי נגזר עליכם גלות, והגלות תתקיים בסוכה, ואחר כך הגזרה תלך לה. הגזרה הזאת שנגזרה עליכם גלות, היא תתפס בסוכה, ואחר כך הגזרה תלך ולא תתפס בכם יותר גזרה. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, אתם תשבו בסוכות אחרי יום הכיפורים, אולי נגזר עליכם גלות. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, ללמד אותנו, אם אדם נגזר עליו גזרה בשמיים, מידת הדין מקטרגת על האדם. אדם אומר, מה אני אעשה? באו חכמים ואומרים, אם בא לך מידת הדין, אל תילחם בגזרה. אם אתה תילחם בגזרה, בסוף מידת הדין תנצח אותך ואתה תאבד את הכל. ככה הגמרא אומרת, אל תדחוק את השעה. כל מי שדוחק את השעה, השעה דוחקת אותו. אבל כל מי שנדחה מפני השעה, אדם נדחה מפני השעה, נכנע מפני הגזרה, הגזרה נתפסת במשהו קטן והולכת הגזרה. לכן אומר רבי שמעון בר יוחאי, אם אדם אולי נגזר עליו להיות עני, נגזר עליו עניות חס ושלום, ואדם רואה הוא הולך ומפסיד בפרנסה והוא יורד בפרנסה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, עצה לאדם, מה יעשה אדם? ילבש בגד של עני, יאכל כמו עני, יום אחד יתלבש כמו עני, יישב איפה שהעניים יושבים, ואז אם נגזר עליו עניות, זה נתפס יום אחד והגזרה הולכת לה. אבל אם אתה נלחם בגזרה, אומר לא, אני אמשיך הלאה, ואז הגזרה מידת הדין מקטרגת עד שאדם מאבד את הכל. כתוב בתורה, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, תשחט את הבן שלך, את יצחק, תשחט אותו קורבן. אז הקדוש ברוך הוא ציווה את אברהם אבינו עקדת יצחק, ואז אברהם אבינו לקח את הסכין, בא לשחוט את יצחק. ירד מלאך מן השמיים. מה אמר המלאך? אל תשלח ידך אל הנער, אל תיגע בו, אל תשחט אותו. אומרת לנו התורה, מה עשה אברהם אבינו? ראה עיל, לקח אברהם אבינו את העיל, שחט את העיל. שואל הזוהר הקדוש, הרי הקדוש ברוך הוא לא ציווה את אברהם אבינו לשחוט את העיל, אמר לו אל תשחט את יצחק. אברהם אבינו מה עשה? על דעת עצמו ראה עיל שהוא תפוס בקוצים,
לקח אותו אברהם אבינו, שחט אותו. למה עשה ככה אברהם אבינו? אלא אברהם אבינו ידע שמידת הדין מקטרגת, יצחק צריך להישחט, עכשיו הגזרה התבטלה, אבל מידת הדין תמשיך לרדוף את יצחק. מה עשה אברהם? אמר במקום שישפך הדם של יצחק, עכשיו ישפך הדם של העיל. אני אשחט את העיל, ואז הגזרה שישפך דם תתפס בעיל, והגזרה יותר לא תקטרג עליו. אברהם אבינו לימד אותנו שאם יש גזרה, תן לגזרה שתתפס במשהו קטן והגזרה תלך. לכן באה התורה ואומרת, אולי נגזר עלינו ביום הכיפורים גלות. מה אנחנו עושים? מגיע חג הסוכות, אנחנו יוצאים מהבית, יושבים בסוכה, זה נחשב גלות. ואז אם נגזר עלינו גלות, הגזרה הזאת נתפסת בזה והולכת הגזרה. באה התורה ואומרת לנו, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ אדר כפות תמרים. הגמרא שואלת, הרי חג הסוכות מחר בערב זה ליל ט"ו בתשרי, 15 לחודש תשרי. למה התורה אומרת ולקחתם לכם ביום הראשון? זה לא יום הראשון, זה יום ה-15, יום ה-15. אלא הגמרא אומרת ראשון למחילת עוונות, ראשון לחשבון עוונות. הגמרא אומרת, אמר הקדוש ברוך הוא, ביום הכיפורים מחלתי לכם על כל העוונות, מכאן ואילך חשבון חדש. לכן כתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות מחדש. מכאן ואילך, מחג הסוכות, בורא עולם אומר, מכאן ואילך זה חשבון חדש. אומרת הגמרא, משל למה הדבר דומה? היה מנהג, מתי ששני אנשים היו באים לדין לפני המלך, המלך היה אומר, מי שיוצא זכאי במשפט, הוא יצא מהמשפט עם חרב שלופה, וזה סימן שהוא ניצח בדין והוא יצא זכאי. אמר הקדוש ברוך הוא, ביום הכיפורים אומות העולם יש עליהם שרים שממונים עליהם בשמיים. באים השרים של אומות העולם, אומרים ריבונו של עולם, כל הצרות שיש בעולם, כל הרעב, הבצורת, כל קושי הפרנסה וכל הדברים הכי קשים שיש בעולם, זה בגלל היהודים, בגלל עם ישראל, כי הם לא מקיימים את התורה, לא שומרים את השבת, לא מניחים תפילין, לכן כל הצרות. לכן ריבונו של עולם תחייב את עם ישראל ביום הכיפורים. כך השרים של הגויים אומרים לקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים. ועם ישראל מה אומרים לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, אתה יודע למה נכשלנו בכל העבירות? כי הגויים מכשילים אותנו בעבירות. הגויים הם גורמים לנו שלא נקיים את התורה, שלא נשמור את השבת. הם מכשילים אותנו, שנלמד מהתרבות של הגויים. זה הגויים כל הזמן מחדירים בעם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, הגויים טוענים מצד אחד, הכל בגלל עם ישראל. עם ישראל טוענים, הכל בגלל הגויים. אומר הקדוש ברוך הוא, איך אתם תדעו מי ניצח בדין? מי שיצא עם חרב שלופה. אמר הקדוש ברוך הוא, בחג הסוכות אתם תחזיקו את הלולב כמו חרב שלופה, סימן שאתם ניצחתם בדין. לכן כתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון למחילת עוונות. איך יהיה לכם סימן שאני מחלתי לכם על כל העוונות, שאתם מחזיקים את הלולב, מחזיקים את האתרוג, זה סימן שאתם ניצחתם בדין. הגמרא אומרת, 4 המינים, כל עץ שיש בעולם, יש עליו מלאך, כך אומר הזוהר הקדוש. מלאך ממונה על כל עץ, וכל עלה ממונה עליו מלאך. אומר לו לעלה תגדל, גדל. כל עלה יש עליו מלאך. אומר הזוהר הקדוש, אבל יש 4 המינים שעליהם אין מלאך שממונה עליהם. ומי ממונה עליהם? הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. זה 4 המינים, האתרוג, הלולב, ההדס והערבה. 4 העצים האלו אין עליהם מלאכים שממונים עליהם, אלא בורא עולם בכבודו בעצמו הוא משגיח עליהם. ובאה התורה ואומרת, מה זה 4 המינים? האתרוג, אתרוג יש בו טעם ויש בו ריח. הלולב זה כפות תמרים, תמר יש בו טעם, אין בו ריח.
ההדס יש בו ריח, אין בו טעם. והערבה אין בה לא טעם ולא ריח. באו חכמים ואומרים, בעם ישראל יש 4 סוגים. יש כאלה צדיקים, יש בהם תורה ויש בהם מצוות. זה האתרוג. יש בו גם טעם, גם ריח. זה הצדיק. יש בו גם תורה, גם מצוות. יש כאלו, יש בהם תורה, אין בהם מצוות. זה כמו התמר. התמר יש בו טעם. זה הלולב, כפות תמרים. יש בו טעם, אין בו ריח. יש בו תורה, אין בו מצוות. יש אדם כמו ההדס. יש בו מצוות, אין בו תורה. ההדס אין בו טעם, יש בו ריח. יש בו מצוות, אין בו תורה. הערבה אין בה לא טעם ולא ריח. יש כאלו שאין בהם לא תורה, לא מצוות. אמר הקדוש ברוך הוא, תיקחו את כל 4 המינים ותאגדו אותם אגודה אחת, ויבואו אלו ויחפרו על אלו. אחד מחפר על השני. זה הכוח של 4 המינים. אם אדם לקח את האתרוג, לקח את הלולב ולקח את ההדס ואמר לא צריך ערבה, זה הרשעים, לא צריך, לא יצא ידי חובה. באה התורה ואומרת ויעשו כולם אגודה אחת. מתי שאתה אוגד את הכל, אז הצדיק מחפר על הרשע, והבינוני מחפר על הרשע, ואחד מחפר על השני. זה הכוח של עם ישראל. זה מה שחכמים לימדו אותנו. זה הכוח הגדול, הקדוש של חג הסוכות. מסופר על הגאון מווילנה, שהיה מגדולי הצדיקים שהיו לעם ישראל, שברוסיה לא היה מצוי אתרוג. זה היה דבר קשה להשיג. לפעמים היה אתרוג אחד, כל העיר היו משתמשים באתרוג אחד. היה קשה מאוד להשיג. ואז מסופר, ערב חג הסוכות הגיע יהודי אחד, שהיהודי הזה היה הולך בדרך, והוא בא מארץ ישראל והיה לו אתרוג. אמרו לו, תמכור לנו את האתרוג שלך. אמר להם, אני לא מסכים, יש לי אתרוג אחד, אני רוצה לקיים את המצווה. אמרו לו, כל כסף שתבקש ניתן לך. אמר להם לא. אמרו לו, טוב, תישאר איתנו בחג הסוכות ואז נזכה כולנו לקיים את המצווה. אמר להם לא, אני לא הייתי בבית 10 שנים, אני רוצה ללכת למשפחה שלי. ואז אמרו לו, מה אתה רוצה כדי תיתן לנו את האתרוג? אמר להם, אם תגידו לגאון מווילנה, לצדיק, שהוא יקיים את המצווה בחג הסוכות, הוא ייתן לי את המצווה הזאת, זה יהיה לזכות שלי, אז אני אתן לו. אמרו לו, איך נגיד דבר כזה לצדיק? לא נגיד. ואז הוא התחיל ללכת, התחיל לצאת מהעיר. אמרו התלמידים, בוא ננסה. לפני שהוא ילך, באו לגאון מווילנה, אמרו לו, רבנו, יש איזה יהודי, שהיהודי הזה, הוא אמר, הוא מסכים לתת לרב את האתרוג, בתנאי שכל המצווה שהרב יעשה בחג הסוכות יהיה לזכות שלו. אמר להם, בוודאי, אני מסכים, תקראו לו. ואז הוא בא, והגאון מווילנה כתב שטר. כתב, לקח קלף ודיו, כתב כל המצוות שאני אקיים באתרוג הזה, כל חג הסוכות מההתחלה עד הסוף, הכל יהיה לזכות של היהודי הזה. וחתמו 2 עדים, והגאון מווילנה לקח את השטר, נתן את זה ליהודי הזה. ואז אותו יהודי נתן את האתרוג לרב. בחג הסוכות ראו הגאון מווילנה שהוא מנענע את האתרוג, איך הוא שמח. אמרו לו, רבנו, מה קרה השנה? אתה שמח יותר מכל שנה. השנה אתה צריך להיות פחות שמח, כי אתה יודע שכל המצווה שאתה עושה, לא הולך לך המצווה הזאת, הולך ליהודי הזה. אמר להם הגאון מווילנה, כל החיים שלי חיכיתי מתי אני אזכה לקיים מצווה בשלמות. כל הזמן אני עושה מצווה, אני משתדל שתהיה בשלמות, אבל אני יודע שאני עתיד לקבל עליה שכר. אבל עכשיו זכיתי פעם אחת בחיים לקיים מצווה באמת לשם שמיים, בשלמות, שאני יודע אני לא אקבל עליה שכר. זה מה שאומר לנו התנא. עבור כעבדים המשמשים את הרב, זה בורא העולם, שלא על מנת לקבל פרס. לפעמים יהודי אומר, אני אשמור שבת כדי שיהיה לי פרנסה טובה. זה לא טוב. אפילו השבת היא מקור הברכה, אבל תעשה לשם בורא העולם, כי אתה בן של בורא העולם, ובורא העולם ציווה אותנו על המצוות.
תעשה לשם שמיים, הברכה שלך תהיה כפולה מן השמיים. זה הכוח הגדול. לכן הגאון מווילנה היה שמח. היה מעשה, רבי יצחק לוי מברדיצ'וב מספר, היה יהודי שזכה שהיו לו תפילין שכתב אותם רבי זושה מאנפולי, היה מגדולי הצדיקים שהיו לעם ישראל. ואותו יהודי, התפילין האלה היו עוברים בירושה מדור לדור, וכל הזמן היהודי הזה היה עני, לא היה לו בקושי מה לאכול. אשתו הייתה אומרת לו, לך תמכור את התפילין ויהיה לנו מה להתפרנס. היו באים עשירים גדולים, היו אומרים לו, בוא תמכור לנו את התפילין, התפילין שלך כתב אותה אחד מהצדיקים הכי גדולים שהיו לעם ישראל, תמכור לנו את התפילין, נשלם לך הרבה מאוד כסף, תוכל גם לקנות תפילין אחרות וגם יהיה לך פרנסה. היה אומר לא, אני לא מסכים. אשתו כל הזמן הייתה אומרת לו, אולי תמכור את התפילין. אמר לה לא, תפילין האלה אני לא מוכר אותם. פעם אחת הגיע ערב חג הסוכות, הגיע איזה יהודי עם איזה אתרוג מיוחד ורצה למכור את האתרוג וביקש סכום גדול. אותו יהודי ראה את האתרוג, לא חשב פעמיים, הלך מהר, מכר את התפילין שלו, היה עני, מכר את התפילין, כל הכסף שקיבל על התפילין קנה את האתרוג. ואז הוא בא לבית, אמר לאשתו, מכרתי את התפילין, שמחה שמחה גדולה. אמרה, עכשיו לפחות יהיה לנו אוכל החג, יהיה לנו איך לכבד את החג. אמר לה לא, אבל מכרתי את התפילין, קניתי אתרוג, הנה האתרוג, תראי איזה אתרוג מהודר. האישה מרוב שכעסה, לקחה סכין, חצתה את האתרוג לשניים, פסלה את האתרוג. אותו יהודי אמר, ריבונו של עולם, תפילין אין לי, אתרוג גם אין לי. אם עכשיו אני אכעס, אני אפסיד את הכל. אמר, אני אתגבר ואני לא אכעס. אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, בלילה בא אליו אליהו הנביא, אמר לו, תדע לך, יותר ממה שהנחת תפילין כל החיים, יותר ממה שרצית לקיים, מצוות אתרוג, אבל קיימת מצווה יותר גדולה משניהם, שלא כעסת. הגמרא אומרת, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. זה הזכות של חג הסוכות, שאדם יהיה בשמחה גדולה. כשאדם מתקרב בשמחה, אז האדם זוכה לברכה גדולה. הבן איש חי אומר, דע לך, בחג הסוכות האדם מכניס לבית שלו שמחה בשביל כל השנה. כל השנה, מאיפה אתה מכניס לבית שלך שמחה? בכוח של הסוכה, שאתה יושב בסוכה בחג הסוכות. אומר הבן איש חי, דבר גדול ביותר. הבן איש חי אומר, היה איזה אדם שהיה עני ואביון, בקושי היה לו מה לאכול. אבל היה לו כל הזמן רצון שהמלך יבוא להתארח אצלו ויאכל אצלו בבית. אבל אותו אדם היה לו בית של צריף, וזה לא הגיוני שמלך גדול יבוא להתארח אצל אדם שהוא יש לו צריף, בקושי הבית שלו רעוע. אבל אותו עני היה לו רצון, אמר, אני חייב לקיים את הרצון הזה. אמר, אם אני אבוא למלך, נגיד למלך, אדוני המלך, תבוא להתארח אצלי בצריף שלי, ודאי שהמלך לא יבוא. המלך הולך רק מקום של אנשים מכובדים, מקום של אנשים שעשירים גדולים. המלך יש לו ארמון מפואר. אותו אדם היה עני, אבל הוא היה פיקח גדול. מה הוא עשה? היה לו רעיון טוב. ליד הבית שלו הוא הלך ועשה גן מיוחד. בנה גן, נטע בו עצים יפים, עשה בו נהר יפה וגינה יפה ופרחים יפים, וקרא לגינה הזאת על שם המלך. ועשה באמצע הגינה, עשה שם פסל בדמות של המלך. והוא הלך למלך, אמר לו, אדוני המלך, אני עשיתי גן יפה, והגן הזה קראתי אותו על השם שלך, ועשיתי בו פסל בדמות של המלך, ואין אני נותן לאף אדם שייכנס לפרדס הזה עד שהמלך ייכנס אליו. לכן אני מבקש שהמלך יבוא ויחנוך את הפרדס הזה, הגן היפה הזה. אמר המלך, בשמחה, כזה כבוד אתה מכבד אותי, אני אבוא. ואז המלך בא, ראה את הפרדס, ראה את הגן. אחרי שסיים, אמר לו אותו אדם, אדוני המלך בא מנסיעה ארוכה, אני רוצה שיכנס הבית שלי בדיוק ליד הפרדס,
אני רוצה שהמלך ייכנס, יאכל אצלי משהו, ישתה משהו, ינוח קצת, והמלך יחזור. אמר המלך, טוב, כיוון שאני כבר פה, אני אכנס אליך לבית. אפילו הבית שלו היה צריף, היה בית של עניים, אבל המלך הוא לא בא במיוחד בשביל הצריף הזה, הוא בא לכבוד הגן המיוחד, אבל כיוון שהוא נמצא פה, אמר המלך, אני אכנס. אומר הבן איש חי, כל אדם רוצה שבורא עולם ישרה ברכה בבית שלו. כל אדם רוצה שבורא עולם ישרה את השכינה, שהשכינה תשרה בבית שלו. כמו שהגמרא אומרת, איש ואישה שזכו שכינה שרויה ביניהם, מקום של קדושה כמו בית המקדש, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוך בית של כל יהודי ויהודי, הקדוש ברוך הוא משרה את השכינה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אתה רוצה שאני אשרה את השכינה בבית שלך, שאני אשרה את הברכה, אתה צריך הרבה זכויות, הרבה תורה, הרבה מצוות, הרבה מעשים טובים. אבל אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אין לנו מצוות, אין לנו מעשים טובים, אבל אנחנו רוצים שבורא העולם יבוא אצלנו בבית. מה אנחנו עושים? אנחנו בונים סוכה, והקדוש ברוך הוא יורד לסוכה, שהסוכה יצא לשכינה, צילה דמאמנותא. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, כיוון שאני באתי לסוכה, אז אני כבר אכנס אליך לבית. אני כבר אכנס אליך לבית, ואני אשרה את הברכה בבית. לכן אומר הזוהר הקדוש, בזכות הסוכה, האדם זוכה שהברכה נכנסת אצלו לבית כל השנה כולה. אומר הארי הקדוש, מה זה סוכה? אומר הארי הקדוש, אם אתה יושב בסוכה ואתה שמח, אפילו נגזר עליך צרות, נגזר עליך גזרות, הכל נהפך להיות שמחה, נעשה סוף לכל הצרות. לכן אומר רבנו הקדוש, הארי הקדוש, מה זה סוכה? סוכה ראשי תיבות, סוף כל הצרות. אומר, אם אתה יושב בסוכה, אפילו נגזר עליך צרות, אתה עושה סוף לכל הצרות, ואתה מביא על עצמך שמחה. יהי רצון מוריי ורבותיי, שבזכות המצווה של חג הסוכות, של שמחת החג, קדוש ברוך הוא ייתן לכולם חג שמח, קדוש ברוך הוא ישפיע על כולם שמחה גדולה, שהשמחה של חג הסוכות תלווה אותנו שמחה כל השנה, ושמחת בחגיך. נזכה שהקדוש ברוך הוא יבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות, נזכה שהקדוש ברוך הוא יגזור עלינו גזרות טובות, נזכה שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבנו לטובה, נזכה שהקדוש ברוך הוא יפתח לכל הקהל הקדוש שערי אורה, שערי ברכה, שערי שמחה.